שלום, זאת צביה, ואני דניאל, ואנחנו ביחד ריכזנו השנה קורס בשם ים חברה חינוך מנהיגות, מסגרת בית ספר מדעי הים על שם ליאון צ'רני, ומסגרת תוכנית הדגל של אוניברסיטת חיפה. אנחנו, צביה ואני, מאמינים מאוד בחינוך ככלי חברתי, ומאמינים מאוד בחשיבות של כלים מדעיים לשמירת הסביבה הימית ולשמירת הסביבה בכלל, בחשיבות של חינוך, כדי שנוער וילדים יבינו את החשיבות של הסביבה, את החשיבות של מדע, כדי שהצו שאתם רואים בתמונה הזאת, לא ימשיך לאכול שקיות פלסטיק. וקצת לקדם את הנושא שאנחנו מאוד מאמינים בהם, אספנו קבוצה של סטודנטים עם תשוקה אמיתית לשינוי חברתי, סטודנטים בתארים מתקדמים, חשבנו ביחד מהן הבעיות הכי חשובות שהמדינה שלנו עומדת בהן בטווח הימי, ואיך אנחנו יכולים לנסות להגיע לפתרון של הבעיות האלו, לפחות להתקדם לקראת זה, באמצעות עבודה עם חינוך עם נוער, ובעיקר עם נוער מוחלש. למדנו קצת איך להדריך, למדנו מה זאת אומרת אוכלוסיות מוחלשות, התחלנו להתארגן לקראת עבודה עם תלמידים בכיתה ח' בתיכון עירוני ג' בחיפה, אבל... בדיוק כשהתכוונו להתחיל את המרוץ, הגיעה הקורונה, והצלחנו בכל זאת לעשות סיור בחוף הים עם הסטודנטים שלנו, אבל את התלמידים פגשנו רק בזום, גם את המורים, וגם אחד את השני. למרות זאת, הילדים ביחד עם הסטודנטים הצליחו ללמוד על הרבה מאוד נושאים שעניינו אותם, שקשורים ליחסי אדם ים, החל ממתקני ההתפלה וחוף הים, דרך זיהומים שונים, ועד השפעה של חיל הים על זיהום הים. הילדים ביחד עם הסטודנטים יצרו פוסטרים שמסכמים את הממצאים שלהם, הסטודנטים הקימו אתר אינטרנט שזמין לכולם, ובו ניתן למצוא מידע על הים, ובו גם אפשר למצוא את הרצאות הטד בנושאים שעניינו אותם. אז אם נסכם, אוכלוסיות מוחלשות או לא, השינוי בחברה ביחסה לים מתחיל בכל ילד. אנחנו מקווים שקורסים מעין זה והקורס הזה ימשיכו גם בשנים הבאות. תודה. תודה.